יעקב, כבר 14 שנה אני מטפל בזה. ואז בן גוריון היה לו מבט מרחיק ראות, והוא הבין שיקימו לו ממלכה שנייה, כמו שהחמאס עשו בעזה. מסתבר שכל בני אדם דומים וכל העמים דומים. יש קבוצות שרוצות לקחת חלק. אז זה לא רק אצל הפלסטינאים, גם אצלנו רצו, אבל לא יכלו. פשוט לא יכלו. אז לכן, זה אחד המקומות כדוגמה איפה שניסו. ואני, כמי שהיה פה, יכול להעיד. אחר כך, פה הוציאו להורג, למטה ליד בניין השייח שגדר האבנים, הוציאו להורג אדם בשם טוביאנסקי, שהוא שם בריגול, אחר כך הוא זוכה. אחרי שהוא מת. זה כבר לא עזר לו. זה לא עזר לו, למשפחה זה עזר. אנחנו יושבנו פה במשלט, פתאום מגיעה כיתה, שידענו שזה כיתת החבלנים של הגדוד הראשון. מה העניינים? הולכים לעשות משהו, אמרו לנו לבוא. ושם, אחרי 20 רגע, מגיע אחד אומר, פתאום שמענו יריות, מגיע אחד אומר, הסטנד שלי לא עובד, אז תלך אתה לשם. אמרתי, למה? צריך לראות ממישהו. אמרתי, אם צריך לראות מישהו, אני לא אוהב את הדברים האלה, אז קח את הסטנד שלי תחזיר לי אותו. שמענו את מטח יריות, ואז כעבור חצי שעה הוא הגיע אליי, שאלתי מה היה, הוא אומר, הרגנו כלב. מה סיפר, מה היה? אמרתי, אז מה הוא אמר? דבר כזה. הוא אמר, אני לא אעשה את זה עוד פעם. זה הדבר האחרון שטוביאנסקי אמר, שהוא לא יעשה את זה עוד פעם. אבל האנשים כנראה לא הקשיבו, ובאווירה של מלחמת העולם השנייה, שהוציאו להורג בכל הצבאות, הוצאות להורג היו רבות. אז גם פה חשבו שהגיע הזמן. אם כן נכון, לא נכון, אני לא יכול לומר, אבל אלה הדברים שהיו פה בבית ג'יז. בית ג'יז זה היה המשלט הראשון מול לטרון, הכי רחוק מלטרון, שהתכוון כדי שלא יעברו, כי אפשר לעבור למטה, לפרוץ מלמטה בין נחשון לבינינו. נחשון עוד לא היה, אבל אפשר היה לעבור שם במשלט 200, במשלט נמוך, משלט 200 זה משלט שנמצא מדרום מזרח לנחשון. ושם גם היה המחנה המעצר הבריטי, שכאשר בשבת השחורה שעצרו את מנהיגי היישוב, אז שמו אותם במחנה המעצר הזה מול לטרון. יש עדיין שארית שם, יש עדיין... כן. ואחרי, וחלק גדול העבירו לרפיח, את אנשי הפלמ"ח העבירו לרפיח. ועכשיו אנחנו נמשיך, ניסע בדרך בורמה, הזאת שהיה אסור לנסוע בה ביום, ונגיע למקום שהיה קיבוץ הראל, ושם הקמנו את הנקודה, ומשם מתחיל הסיפור. וגם נלך למשלט 314, שזה משלט חשוב במלחמת העצמאות עם הקרבות על לטרון, וגם נראה לכם שם איך התנהל העניין.